בעיקרון התנועה הייתה אמורה להיות תנועה לילית, הליכה מנהלתית כפי שכינו את זה בדרגים הגבוהים, אהבתי את ההגדרה הזאת. נמצא לבנון, אבל אתם הולכים על שביל לבן חשוף כזה באורך ירח מלא, כיף חיים. ובסוף ה-4 קילומטרים היינו אמורים להיכנס לבתים בתוך הכפר, זה היה היעד. והשהיה עיכוב גדול לאורך הדרך, אז חשבנו שיש איזה מטען על הציר. כבר הגענו לאור יום. המגד החליט החלטה לא נכונה שניכנס לתוך הבית הזה. בוא נגיד בהגדרות הכי לא נכון שיש, זה גם אמור להיות בית אחורי שהוא מוסתר מבתים אחרים. היינו איזה 140 איש בתוך הבית הזה. הדבר הבא שיש זה פיצוץ ממש חזק. אתה יודע, זה הרגע שהכי כאילו... הכי הרד קורה לנו. הקטע באמת שגם אתה מקבל את המכה הזאת של העדף, שזה... כל המים שלך כאילו מתהפך. גם כאילו יש לך איזה 10 שניות שאתה רואה רק אור לבן ואתה שומע מין צפצוף ממש חזק, לאט לאט זה משתחרר. אצלי גם חטפתי את המכה הזאת לעין, שהעיפה לי את העין קצת. כאילו, נכנסתי לסיס לעין. אתה מתעורר פשוט מאוד לתוך ענן של אבק, אתה לא רואה את היד שלך ככה מול הפנים. שקט. ואז מתחילות הצעקות. די, לא רואים כלום. אתה יודע, אז עברתי את כמה האנשים הראשונים, הפציעות היו באמת כאילו מחרידות. חלק היו כבר מתים, חלק היו באמצע, וזהו, אני חושב, כולם התחילו לפנות את הבית, אני הייתי באמת עסוק עם בן והמימים שלנו. ואז הגעתי לפצוע, אחד מהפלוגה שלי שקיבל רסיס ברגל, היה ממש בכניסה לחדר, ושמתי לו יד על הפצע והתחלתי לדווח בקשר. תוך כדי דיווח נכנס אותי לשני. שאיף את שלושתנו לתוך הקיר. אני חושב שאיבדתי את ההכרה ממש, התעוררתי אחרי כמה זמן שאני בעצם לבד בחדר. בשלב הזה הייתי בטוח שכולם מתו, כי היה שקט מוחלט. לא יודע באיזה דרך נס נשארתי בחיים. ואז התחיל להתנהל כל הבלגן של הפינוי שם של הפצועים. היו הרבה פצועים. משום מה נכנסתי לתוך התפקוד, חברים שלי מהצוות נכנסו לתוך התפקוד, וכולם היו בתוך התפקוד הזה, ותוך 4 דקות כמעט כבר היו פצועים בבית. בין הטיל הראשון לשני. הטיל השני יותר פגע באלה שבאו לבדוק וניסו לעזור. זה היה תפקוד מושלם מהבחינה הזאת. באמת, שאפו לצוות. ולאנשים כמו אופיר כמובן, שלא עוזבים את החברים שלהם גם ברגעים הכי קשים. אז טוב, מאותו רגע התחיל, חיכינו לפינוי, שהנצח. אחרי 4 שעות של ויכוחים, איך לחלץ אותנו משם, בסופו של דבר הגיעו מילואימניקים, איזה 3 קילומטרים משם, ובאו לחלץ. כמובן שלא היו מספיק אנשים. היה מסע קשה חזרה, 4 קילומטרים קשים, בין אם אני לא טועה, הפסיק לנשום פחות או יותר בקילומטר מהגבול, אולי פחות. כשהורידו אותו לרצפה, אז הגיע הרופא, הלכתי להביא את הרופא. הוא הגיע והוא ניסה להנשים אותו, אז ראיתי לבין הקעקוע של סמיילי קטן על החזה. לא סמיילי, ציפור קטנה הזאת, איך קוראים לה? טוויטי. בדיוק. הבנתי שזה בן. זה היה רגע מאוד קשה לראות ככה שבן אדם שהכרת פתאום נעלם.